חמישה דברים שאתם חייבים לעשות לעץ מנגו שלכם היום, חודש מרץ. אנא חברים, אורדים ממשתלת מרמלשטיין, אנחנו נמצאים ליד העץ מנגו המדהים של אחותי, שמקבל את כל החומרים והוא מלא פריחות וטוב לו, ואנחנו רוצים לתת לכם חמש דברים שאתם צריכים לעשות היום היום, כדי שתוציאו מהפריחות האלה מלא פירות. דבר מספר אחד והחשוב ביותר, להשקות, להשקות, להשקות. אנחנו מדברים על עץ בגודל הזה שאמור לקבל בערך 70-80 ליטר בשבוע לפחות. אנחנו ממליצים בחלוקה של 3 פעמים, זאת אומרת שאתם צריכים לדעת כמה סיבובים או איזה טפטפות יש לכם ליד העץ, לעשות החשבון ולהגיע למצב של שאתם משקיעים מספיק. זה דבר ראשון. דבר שני, לדשן, לדשן, לדשן. אנחנו ממליצים לדשן בעזרת הדשן של מורדי. הדשן של מורדי יגרום לפרחים להחזיק יותר, לעץ להיות ירוק יותר, בריא יותר מול מחלות. כל הדברים הטובים נמצאים בפנים, וזה הדבר השני. הדבר השלישי הוא להשתמש בחומר שנקרא קומבי, שזה בעצם המיקרו אלמנטים שגם אותו תוכלו למצוא אצלנו, ונטמון אותו באדמה, גם הוא אחראי על החזקת פריחות ופרי בצורה משמעותית טובה יותר. הדבר הרביעי הוא בעצים צעירים, לצבוע את העץ בלובן, על מנת להגן על הגזע והשורשים. העץ בגודל הזה, שכבר יש לו חופה מספיק גדולה, אנחנו לא נצטרך לעשות את זה, אבל אם אתם מרגישים במבט כללי שהעץ שלכם, הגזע, הענפים המובילים, חשופים לקרינת שמש ישירה חזקה, גם אם זה חלקים מתוכו, לצבוע אותו כמו שצבענו את זה בעבר, תמיד יועיל בחומר שנקרא לובן. והדבר החמישי הוא לגפר. מה זה לגפר? לגפר זה בעצם, אם המצלמה תתקרב לפה, הענפים של המנגו נפתחו ומתחיל להתיישב עליהם מין כמכון לבן כזה, שרואים אותו על הענף הזה. בשלב הזה, אם לא ניתן חומר שנקרא גופרית ונגפר אותו על הענף, על ענף הפריחה, הסיכויים שהסיפור הזה ישרוד בצורה טובה וכמות הפרי שתהיה לנו הם נמוכים מאוד. לכן כשהענף כבר פתוח ככה, פה אנחנו אם ככה ענפי פריחה שלכם נמצאים, אז אפשר לחכות עוד כמה ימים, רק ענפים שמתחילים להיפתח. ענף בריא נראה כזה בצבע לבן, בהמשך הוא יפתח פריחות קרמיות כאלה יפות. אם הענף שלכם מתחיל לתפוס צבע אפור ודברים בסגנון הזה, חייב לטפל בו בהקדם, אחרת תאבדו מלא פרי. אתם רק מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ פה על הקישור למטה, יש לכם את כל הפריטים, פרטים, כולל משלוח עד אליכם הביתה, עם הדרכה, עם הכל, שיום נפלא, מורדי מרמלשטיין.